חקלאות מעט וכזקן. כל חבר הוא אחר, אחד טוב, אחד יותר. חברות היא התרופה הטובה ביותר. כל חבר הוא עוזר, אחד שומר, אחד מקשר. כל חבר הוא שחקן חיוני, כל חבר הוא כוכב חינני. אתה חבר וחברה אני, ובמגרש צריכים את כל השחקנים. חבר לרגע שמח ולרגע שמח יותר. חבר נשאר חבר מקרוב ומקרוב יותר. כל חבר הוא אחר. חברות היא התרופה הטובה ביותר. הציור שלך מעט ריקי זקן. לפעמים פתאום וכך אתה מרגיש שלא מבינים אותך כל כך. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך שלא מבינים אותו כל כך. כל ילד חושב אחרת, לכל ילד רעיון חדש, אחר ממש. לכל ילד יש ציור שלאחר לא תמיד ברור. בחרת כך, תשמח, הציור שלך יפה כל כך. אתה מבין מה ציירת, אם תרצה תוכל לספר. כי יש את מה שכולם רואים, ויש את מה שאתה רואה. מכאן ומשם, הציור שלך מושלם. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך. שלא מבינים אותו כל כך. מחר תתעורר ויגיע בוקר אחר, תשכח שלא מבינים אותך פתאום וכך. ותזכור, בציור שלך אתה הוא הגיבור. יחד אנחנו אור גדול. כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול. יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד, החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד, זה לזה, נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד, אנחנו אור גדול.
ביי. רק אני והרוח מאת ריקי זקן. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. בין הערים, איפה שמתחבא לו השקט, לשם רצית ללכת, להקשיב לעננים ולומר להם בקול נעים, תודה שהם שומעים. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. כי יש שקט בין ערים קרירים, השקט אליו רצית ללכת, לטפס מבלי להתעייף, כמעט לגעת בעננים, אבל הם כל הזמן נוסעים. לו רק יכולת לתפוס ענן אחד שלא כל כך ממהר, היית לא אומר, היי ענן חבר, רד לך מהר. כי יש שקט בין ערים קרירים, וטל יושב בנוחות על אדמה חמימה. בלילה בעיר, כל פרח מאיר. ובתוך כל פרח מתחבא חרק קטן, שמח, אומר לטל, שלום אורח. ויצא לטייל בשקט המסתורי, אשר בין הערים. בין צרצורים לקרקורים, טל צונח, שר שיר, בלילה, בעיר. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. חפרפרת חופרת מאת ריקי זקן. הנה באה חפרפרת כל היום בכל חופרת, בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך בך, שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת, שבילים סוללת אחרים משלה, את ראשה לשמש מעלה, את חום השמש מגלה. קרן שמש בין שבילים מתפרפרת, מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בכל חופרת, רצה בין חושך לבין אור, מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש היא רואה. חפרפרת נחמדת, אמרי נא לי, האם טוב האור על פני חושך לילי? כאשר תגלי, אנא גלי גם לי. טוב ביחד, כתבה ריקי זקן.
שלושה חברים אנחנו. לאהוב, למדנו. משחקים כולנו, יחד, טוב ביחד. משלושה, לא יוצא אף אחד. שני חברים אנחנו. לאהוב, למדנו. משחקים יחד, טוב ביחד. כי טובים שניים, מין אחד. חברים טובים כולנו, לאהוב למדנו. אם נשאר חבר אחד, לא נשאיר אותו לבד, כי יחד, טוב ביחד.